עכשיו אנחנו לפרשת היעלמות ילדי תימן, המזרח והבלקן. המשרד לשירותי דת דורש להוציא פסק הלכה פרטני לכל בקשה של משפחה לפתוח קבר לצורך בדיקת DNA, והבקשה הזו עולה במסגרת הדיונים בחוק שיזמה חברת הכנסת נורית קורן, יושבת ראש הוועדה המיוחדת בכנסת לסוגיה הזו, והמשרד לשירותי דת למעשה חוזר בו מהסכמה להסתפק בפסק הלכה גורף שיוצמד לחוק ויסדיר את העניין הזה מבחינה הלכתית. ואנחנו אומרים שלום לעורך הדין רמי צוברי, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב, אמיר. מי שחקר את הפרשה ואפילו כתב ספר בעקבות חי העובדים. רמי, קודם כל הסוגיה הזו של פתיחת הקברים והחוק הזה, בשני משפטים, עד כמה זה מהותי וחשוב למאבק בנקודת הזמן שלנו? ראשית, כל פעולה לגילוי האמת היא חשובה במאבק הזה. את פתיחת הקברים כבר פתחתי לפני 20 שנה בערך, וכבר אז קיבלתי פסק הלכתי שאני לא מבין על מה מהומה כעת. כבר אז קיבלתי פסק הלכתי חד משמעי של הרב עובדיה יוסף וגם של הרב קפח, שהם מתירים ומאפשרים פתיחה של קברים למטרה הזאת. זה אגב, המסמך של הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, דברים שהוא כותב לך כשאתה מעביר לידיו את הספר שלך שחקר את הפרשה הזו. כן. והנה, נצטט, אם מצד ההלכה מותר לפתוח קברים, לאחר מסע ומתן על פי דברי הפוסקים שלנו, שלצורך גדול כזה, להוקיע בשער בת רבים עושה רשע נורא כזה, אלה הדברים של הרב עובדיה יוסף, של אנשי דמים ומרמה, יש להתיר ואולי נזכה לבאר הרע מישראל. דברים שכותב הרב עובדיה יוסף, מתי? זה כתב בחלק יביע עומר, חלק ת', כן. אני חושב, למעלה מ-20 שנה. לפני 20 שנה, כן. בערך. ואיך אנחנו לא מחברים את הדברים של הפוסק והרב החשוב הזה לימים שלנו זה, כדי לפתור את הסוגיה הזאת? זה הדבר המדהים. אני אסביר לך גם למה. מעורבים פה מפלגות דתיות מהמשרד החרדי. המשרד החרדי השולט, לפחות לפי מה שאני שומע בהליכים האלו, זה האשכנזי. הרב אלישיב לי, בפסק ההלכה שלו, סירב להתיר לי לפתוח את אותם קברים באותה עת. הרב אלישיב. אז אני מניח שהזרם הליטאי כך סבור, ואני בטוח שלאורך, בוא נגיד, הפעילות השוטפת, לא יהיה ניתן לפתוח קברים, הם יכבידו ויערימו. אני אומר לך רק דבר, אני שמעתי טענה שבעצם פוסלים, או מתעלמים נניח, מהדברים האלה שהרב עובדיה יוסף, בגלל שהמונח DNA לא נמצא בדברים האלה שהוא כתב. לא, חד משמעי למטרה של בדיקות ה-DNA. אני הגשתי אליו שאילתה, שאני אומר לאיזו מטרה אנחנו מבצעים את הבדיקה, לא רק לו, גם לרב קפח. הרב קפח גם נתן פסק הלכה חד משמעי שמתיר את הבדיקה הזאת. הרב האשכנזי, הרב אלישיב, שגם אליו פניתי בזמנו, הוא לא התיר. מסיבות מסוימות הוא לא התיר. אבל, כי זאת תפיסת העולם ההלכתית, אולי האשכנזית. אבל אני חושב שהרב עובדיה יוסף הוא פוסק הדור לכל דעה, ואני בטוח שבנושא הזה היה מקום לקבל את הפסק שלו, לא צריך היה להכניס שום אלמנט לחוק או להצעת החוק הזה. בכלל, הצעת החוק, יש לי עליה קצת ביקורת מהפן הפרוצדורלי. יהיה קושי, עד שתראה קבר אחד נפתח, יהיה קושי אדיר בלהוכיח את מה שנדרש. יש שם כמה תנאים מצטברים להוכחה, כדי שמשפחה תוכל, מבחינה משפטית, אתה מבחינה אומר. מבחינה משפטית. הם צריכים להוכיח שמי שתמון, אכן יש בעיה לגבי הזהות שלו. ספק סביר, זה המונח שם יפה, בהצעת החוק. שיש שם זהות של מי שהם חושבים. עכשיו, בפסק דין שיצא ממש באוגוסט האחרון, הרב רוז'ה נשאל באופן פשוט. הוא נשאל האם יש ספק לגבי הרישומים, לגבי זהות של קבר כזה או אחר. הרב רוז'ה זה הרב של זקרה, כן, נזכיר. נכון, כן. והוא נחשב לרב מקל, והוא אומר את הדברים האלה בצורה מאוד מאוד פשוטה. שואלים אותו, האם המסמכים האלה עולה ספק שהילד לא קבור במקום שבו הוא אמור? מבחינתי אין ספק, הוא אומר. זאת אומרת שהרישומים האלה יפריחו כל ספק סביר. כן. כך שלא תוכל לעמוד. עכשיו, קח בחשבון שהעתיק במשפט הזה, במשפט רק רמי, כי הזמן שלנו, כמו תמיד בשיחות האלה, נגמר מהר, כן. שים לב שהמשיב בבקשות האלו יהיה היועץ המשפטי לממשלה או בכוחו, וזה אומר שכל תיק כזה יתנהל בו תיק הוכחות, כי היועץ המשפטי לממשלה
לעולם ומעולם. וזה אומר הליכים משפטיים, עוד סבל המשפחות, עוד כסף ומימון, וכל זה לא מקבל, וגם פתיחת הקברים עדיין לא נאמר מי יממן, ואני בטוח שמי שמבקש ידרשו ממנו לממן. רק תמצית מהכאב העצום הזה שהמשפחות האלה מתמודדות איתו עשרות שנים. עורך הדין רמי צוברי, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה. לילה טוב.